טוקי ושמו שוקי, קוקי לוקי לוקי. הוא לא רוצה אותי, תראה. תראה, אבל אם תתקרבי לו, הוא לא נותן. בן כמה הוא? בפסח הוא יהיה בן שנה. זה טוקי אחרי, זאת אומרת יש כזה כחול, זה הטוקים הפשוטים. זה טוקון. ז'קו. היי, הוא אוהב את המראה שלך באייפון. לא, זה מסתכל. הוא חושב שזה בת זוג אולי. מה זה, יכול להיות? הוא ישר בא לראות את ה... טוקי ושמו שוקי.